אני באמת באמת מתרגשת להיות איתך כאן. אני רוצה קצת לדבר על עוד שיר שמאוד מאוד ריגש אותי מאז שאני ילדה קטנה, מרגש אותי בכל פעם שאני שרה אותו, שגם נכלל בתקליט שירי תימן, לא נעדר אגב מההופעות שלי, וזה אס אלק. אס אלק, למי שלא יודע, זה שיר שנכתב על ידי רבי שלום שבזי בתחילת המאה ה-16, באחת התקופות הקשות של היהודי התימני בגולה. אס אלק יא חורל גנני. Well, I knew a thief once, and he had a lot of bad deeds to make up for. افتن طري في ذا المكان كم يعطيكم غايب منوي اسال